ליהודי רומניה הייתה השפעה חשובה על ההיסטוריה של ארץ מולדתם. מריאן מרום מביא בפניכם את המורשת היהודית ברומניה. אישים יהודים והשפעתם על רומניה. פרקים בהיסטוריה של היהודים בבוקובינה, חלק שלישי. בשנת 1781, בימי הקיסר יוסף השני, חוקקה תקנה שדרשה להפוך את היהודים הוותיקים לגורם יצרני מועיל לחברה ולמדינה. תקנה זו חלה על האימפריה, כולל בוקובינה. יהודים שלא השתלבו בעבודות יצרניות גורשו בשנים 82-1786 לבסרביה. יהודים בעלי מקצועות מבוקשים שהשיגו את היתר הישיבה בבוקובינה זכו גם להטבות מס שונות, והקהילה היהודית הגיעה להסכם עם שלטונות של בוקובינה שלפיו מכירת בשר ותעשיית נרות הן עיסוק בלעדי של היהודים. ליהודים מותר גם לגור בכפרים בתנאי שיעסקו בחקלאות, במלאכת הבנייה וביערנות. בוויז'ניץ ובסדיקורה שהיו בהן חצרות רבנים זכו תלמידי הישיבה להיתר של מגורי קבע בחצרות הללו. הקיסר ועוזריו השתדלו לגרום ליהודים חסרי מקצוע מבוקש ללמוד את עיסוק בחקלאות ופיתוח הכפר, ויהודים רבים נענו לקריאה, חלקם כחוכרי אחוזות או כאיכרים פשוטים עובדי אדמה שחכרו אדמות ממשל. המתמידים זכו בשטחים מועדפים. לעומת זאת, לא הוקלו חיי המיעוט היהודי חסר המקצוע, ובמיוחד חיי הפליפטים היהודים, למרות פקודת הסובלנות הקיסרית. השלטונות דרשו כי המיעוטים היעילים יוכלו לשלוח את בניהם לבתי ספר של השלטונות שהוקמו ביישובים הגדולים, והיהודים נאלצו לשלוח את ילדיהם לבתי ספר ממלכתים ששפת הלימוד בהם הייתה גרמנית. גם היה עליהם לבחור בשמות משפחה גרמנים. קבלת שם נאה הייתה כרוכה בתשלום שלמונים רבים לפקידות השלטונית. בשנת 1786 ביטל הקיסר יוסף השני את הממשל הצבאי וניתק את תלותה המנהלית של בוקובינה בגליציה. באחריזו על בוקובינה כעל נסיכות עצמאית הכפופה במישרין לחצר הקיסרית. לאחר שנים צורפה בוקובינה שנית לגליציה, והדבר שוב הביא עמו גל מאגרים יהודים מגליציה לבוקובינה, בתקווה לזכות בחלקות אדמה לבניית חווה חקלאית. הם הופנו אמנם לכפרים נידחים שרוב שטחם בלתי מיושב ומלא ביצות, אך הייחוד המנהלי של שני חבלי הארץ אלה והדרך המקשרת בין למברג לבין צ'רנוביץ הביאו לפריחה. למרות האיסור על אגירת יהודים לבוקובינה, ידוע כי בשנת 1780 הגיע מספר המשפחות היהודיות לכ-1,000, ואילו אחרי חצי מאה הגיע מספר היהודים בצ'רנאוץ בלבד ל-3,000 נפש. בעיר היו כבר שלושה בתי כנסת. בשנת 1812 סיפחה אליה רוסיה את בסרביה, והדבר פגע בתנועת הסחורות בין הנסיכויות הרומניות והאוסטריות. ייצוא הסחורות מבוקובינה לבסרביה נפסק. אולם בצ'רנאוץ יצא תקנה שהביאה עימה לפיתוח מהיר של בוקובינה בפרט ושל אוסטריה בכלל, ובעקבותיה שונה מצב הכלכלי, החברתי והתרבותי של כלל האוכלוסייה, כולל זו היהודית. בבוקובינה היה זה צעד מהפכני. עד אז למדו רק בני האצולה בבתי ספר המעטים, אבל היהודים העשירים שבהם כבר ב-1792 שלחו את בניהם לרכוש השכלה אוניברסיטאית, ובכל מקום ויישוב יהודי נשלחו הבנים ללמוד
לפחות בחיידר, והמחוננים שבהם עברו לישיבות. היהודים היוו אמנם גורם משמעותי בכלכלה של חבל בוקובינה, אך רק בעלי מקצועות נדרשים או תושבים בכפרים שעסקו במגוון מקצועות החקלאות זכו למעמד של אזרח, ואילו יהודים הרוכלים שנקראו מקצבי נדבות לא היו זכאים לרכוש נכסי דלוניידה. יהודים עסקו גם במסחר סיטונאי ובפיתוח בתי ממכר למשקאות חריפים, והם היו יזמים של התעשייה החקלאית ומקימיה. במשך השנים התפתח מעמד של עיקרים ושל תעשיינים יהודים שזכה להערכה ולכבוד רב מצד השכנים הנוצרים. כאן תם ולא נשלם נושא פרקי ההיסטוריה של היהודים בבוקובינה, ואני תקווה לחזור לנושא בשידורים עתידים.